נעים? דעות. אהלן, הרבה זמן. כן. טוב לראות אותה, איפה אתה? פערים. מה אתה אומר? מה אתה אוכל שם? אבל מה שיש, דעות. איזה תשובות. מה, לכמה זמן באת? כמה שעות. בכל זאת צריך כמה שעות של בית, לא? מגיע לך מזל טוב, דעות, אה? נולד לך ילד. בן בחור קטן, חמוד. יופי. מה, למה אנחנו פה? בוא להביתה. אתה שוכח את המצב שלי גם, אה? בוא, חושך, נו, קפה עם השבועות. אבל היי, כמעט לא ישנים בשעות, היינו נשאר פה. וואלה. בסדר, ספר משהו, לא אם אתה גיבור לפי הסיפורים שלך, אה? אל תאמין לאף אחד, רק בזיתים שלך, אה? בסדר. מה, מתי תוכל לחזור? וואלה, לא יודע. סוכן. מה, איתך דעות? בסדר. וואלה, עייף, באתי מהעבודה. עוד במסעדה היא בתל אביב. איפה שביקרת אותי? תל אביב היום זה כמו כוכב אחר, אה? תאמין לי, אלה הישראלים יחסו לי לנשמה. וואלה. אין מנוחה מהם. איפה שאתה הולך בעבודה, בדרך מעבודה, בדרך חזרה, כל מקום, פתאום בום, עצרים, עוצר. אלה הישראלים. הנה, תראה, בואו, כך תראה את זה. מה זה? הזמנה לבית משפט, בשכם, בשבילי. מזל טוב, דעות, אתה חשוד במשהו? אני? חס וחלילה, עיניים. זה... בקשר לקצינו, שירה בנאזם. אתה רוצה ללכת? אתה צוחק. לא. הם צוחקים, כל הקצינים האלה שיושבים להם שם, עם עורכי דין שלהם. אך, תאמין לי, ואני בוכה. יעני, הכל בסדר, לפי נהלים, גובה ברכיים. גובה ברכיים שלהם זה לא של ילד. תזכור את זה, אה? אתה יודע, לפעמים אני ככה שוכב במיטה וקר בחוץ, וואלה, וחושב עליך. אם אתה צריך בגדים, אם אתה צריך אוכל, אם אתה צריך כסף, תגיד לי אם אתה צריך כסף, אנחנו אחים. אני מקווה. מה, למה אתה לא מבקר גם אותי? אמרו לי שאתה כועס עליי, דעות. הייתה תקופה שכעסתי, אבל אני לא... לא כמו אבא. הוא אבן. אני סלחתי. על מה? מה זה משנה? עזוב, יאללה. למה? מה, לא כולם נפגשים, אז נדבר. נו, ומה יצא לך מזה? עזוב, היה נגמר, יאללה. על מה סלחת לי, אה? מה כל הנחמדות הזאת? דבר, דבר, תוציא כל מה שיש לך, אולי גם תשמע ממני איזה כמה דברים. אותך שמעתי אז, עוד לפני התהלוכה. ענית לי על הכל, אבל טעית. ואיזו טעות. כן, טעות. גדולה. אתה יודע איפה. בטח, בתהלוכה. ולקחת את נאזל, למרות שאמרתי לך שהצבא יבוא. כן. זאת לא הייתה טעות. אח גדול, שמלא להחיף תהלוכה של פלסטינים חופשיים, זה הדבר הכי נכון לעשות היום. וואלה, טעות הייתה שאני לא עצרתי את עצמי באותו רגע כדי לשאול אותך ואותי שאלה, שעד היום אין לי עליה תשובה. איך ידעת שהצבא יבוא? ילד בן שבע! בן שבע! נתתם לו דגל, שמתם עליו מדים, לקחתם אותו, אה? עשיתם ממנו שהיד! שהיד! מה נהיה, ינאים? לאן הגענו, אלוהים אדירים? איך ידעת? אה? עוד לפני זה היית מטורף, אבל היום, מה הם עשו לך שם, אה? איזה רעל הם דחפו לך שם לראש? אתה עוד לא עונה! עם איזה פרצופים אתה מסתובב שם, אה? תראה את הבגדים שלך, תראה את היד שלך, מה זה דם? זה דם! אתה יודע מה? אני רוצח. הוא מטורף, והמנהל של המשפחה. צריך לקלוט אותי, יותר מזה? אבל שום דבר לא מסביר לי, איך ידעת שהצבא יבוא? יא אללה, זה היה כל כך פשוט. ראיתי אותם בדרך לעבודה. 20 שומרים היו לנו שם מהצהריים, ואף אחד לא ראה. זה מראה לך מה הם שווים, אה? למה נשארת שבוע שעבר בתל אביב? מעצרים, חמור. אתה ממש חמור. מעצרים. היה חי, הרבה עבודה. עכשיו עניתי לך? לילה אחד נשארתי בתל אביב, אסור? דווקא יצא טוב ככה הרבה מקרה. מקרה? יש אנשים שקוראים לזה בשם אחר. הם חושבים שאתה משתף פעולה. לך, לך מפה, לך. תסתלק. תברח! אה? חודשים אני אוכלת אחר השבישת עלינו וברחת. עכשיו אתה בא, כאילו אתה... מרשה לעצמך להגיד שאני... יום אחד תעשה מה שאני עושה כל יום כדי לפרס את המשפחה הזאת. פעם אחת תטפל בנאזל כמו שצריך. תהיה אח.
אבל לא, אתה... איש המחתרת, אה? לוחם, עובר ממקום למקום. על הגב של מי, תגיד לי? על הגב של מי? אה, של אמא, של אבא? על הגב שלי? אה, על הגב של נזל? על הגב של נזל? פעם אחת אבוא, תראה את הצמח הזה שיכול להיות היום חי. שיכול להיות היום חי עם... בכפר הזה היה ריק מהכלבים שהביאו את הצבא לתהלוכה שלנו. תבדוק את עצמך, דאות, כל הסיפור הזה שלך. אלוהים יודע מה אני עובר. אבל אתה, הם, ואני פה באמצע. אני הולך לישון. נמאס לי, יש לי דברים יותר טובים לעשות. ואם יש לי דברים כאלה באת, אני אפשר לא תבוא יותר. תגיד לי, אתה בכלל קולט על מה אני מדבר איתך? אה? תקשיב טוב טוב למה שאני אומר לך, ותזכור דבר אחד. וואלה, אם לא האח שלך, אתה כבר היית שחוט. מה? הם זימנו אותך. למה, מי? הוועדות, הם צריכים להגיע לכאן עוד מעט, אתה מבין? יש להם שאלות קשות ותשובות. תעשה לעצמך טובה ותתחיל לשתף פעולה, למה אני רוצה לעזור לך, אה? בטח, נמאס לי, אני הולך. אין לך לאן. הם בכל הכפר. קיבלת צ'אנס בזכותי ותוכל להגן על עצמך, זה הרבה יותר ממה... אז אתה צריך להיות מוכן, וגם אני. מה, מה עשית? תגיד לי, אה? שב. תקשיב. ברגע זה, אין לך יותר שאלות, אה? רק לי ואתה עונה. וזה רק השלום של הוועדה ויהיו עוד. אתה יודע מה קורה למשתפי פעולה? אתה יודע איך הם מתים? אתה יודע, אני ראיתי את זה. אתה אח שלי, ואני אעזור לך לצאת מזה בשלום. אבל גם אם אני מאמין לך, אני צריך לשאול אותך את השאלות שהם ישאלו. תן לי זה ביחד, בסדר? תהיה חזק ותדע מה לענות להם. ותזכור, הם לא יודעים על נזל, אה? יום אחד נסגור איזה בינך לביני. שנתחיל? מתי נפגשת עם השב"כ פעם אחרונה? אף פעם. מתי נפגשת עם השב"כ בפעם האחרונה? האם לא ראיתי אף שב"כ? הרי זה שראו אותך איתנו שבוע לפני המעצרים. איפה? אתה תגיד. אף פעם ובשום מקום. ואני אומר בשכם לפני שבועיים. בשכם? מה יש לי לחזור בשכם? תנסה להיזכר, דאות. הלכתי, נסעתי לקנות מיטה לתינוק. תתחדש. אחרי זה מה עשית? מתי? בצהריים. חזרתי לכאן. איך? על גמל, מה זה? איך? באוטובוס. באמצע מה עשית? קראתי עיתון ואכלתי בוטנים. זה לא מצחיק, ראו אותך באוטו של השב"כ. מי ראה? לא חשוב. זה דווקא כן חשוב. היום רוצים לגמור בן אדם, רק צריך ללכלך עליו מספיק כדי שאתם תעשו את העבודה השחורה שלכם. מי שראה אותך לא היה לבד. היו איתו עוד אנשים. וגם זה אסור לי לדעת? זיאד ומוחמד הרוויש, אתה סתם מחשב זמן. עשה אתה או לא נסעת איתם? הם ראו אותי? כן, הם העידו נגדך. נעים. דאות. האמת היא ש... רגע, יום אחרי זה נסעתי להחזיר את המיטה כי לא הצלחתי להרכיב אותה. גם אתה ניסית. איך שאני יוצא מהחנות, בום! שני בקבוקי תבערה. ברחוב על יד, על סיור של הצבא. כרגיל, מעצרים, חיפושים. ואני, מה לי ולכל זה? כולה רוצה לחזור הביתה בשלום. התחלתי ללכת ברגל דרך הסמטאות שם. איך שאני יוצא ממש בכביש, לפני היציאה מהעיר. עוצר לידי רכב, והמיטה על הראש, תבין? האוטו של השב"כ. כן, אתה מבין? עצרו אותי. כרגיל, חיפושים, תעודות זהות, כל הדברים האלה. הציעו לי טרמפ. אמרתי להם, זה בסדר, אבל הם לא בכיוון. הם התעקשו. גם אני התעקשתי. בסוף הם שכנעו אותי. איך? עם פיצוץ לפנים ובעיטה לביצים. הם עצרו אותי, אתה מבין? מבין, תמשיך. הם הביאו אותי לממשל. בא הקצין ההוא, שנוגע אחראי על הכפר שלנו. רצה
רוצה שמות של חברים בוועדות. אמרתי לו שאני לא יודע. וזהו? שחררו אותך? הם ראו שאני לא בעניינים, פשוט הסברתי להם. לא, הסברתי להם. אולי אם היית עובד חקירה של השבת, לא היית עובד על הרגליים שבוע. בטח לא ללכת. או שזאת הייתה גם איזושהי שיחה נעימה. אתה מסובך, טעות. נעים, אני נקי. איזה בית בנית לך מאה שעזבתי. לאיפה הכסף? אם שכחת, אני עובד. אתה מפרנס שתי משפחות, לא? לקחתי הלוואה מהבנק. מי ייתן הלוואה לשוטף כלים ערבי? וואלה, אתה מביא זיתים לבוס שלך, אבל אפילו כסף לנסיעות שנתקעת לא נתנו לך. ושלחת לקרוא לי שאני אביא לך. איך בנית את הבית שלך? לא, מה אתה רוצה? מה? זה הבית שלי. עזוב אותי באחד עיניים, עכשיו באתי משם, הכל בסדר, זה הבית שלי, תן לי ללכת, תן לי לצאת! מאוחר מדי. אתה לא יכול לעשות כלום. כלום? אני יכול לפוצץ את העולם! אפילו הצבא נותנים זמן עד שפוצצים את הבית. אז לך אליהם! אני אשרוף את כולכם! לא שרפת! אני אלך לצבא! כבר הלכת! כל הדברים שלי ואתה... כל הגרות. אם אתה היית שם, גם אותך היו שרפים. כל זה כאן בזמן שאנחנו מדברים, אה? נבלה, תוציא אותי מכאן, תן לי ללכת! תקשיב, תקשיב לי טוב. מכאן אתה יכול לצאת רק לסכינים שלהם. אתה אף פעם לא רצית לעזוב לי. אני לא רציתי? אה? אני רציתי ואני עוד רוצה. רק שזה נעשה קשה כל רגע. אולי אם זה לא היית אתה, אני בידיים שלי אנשים כמוך. עכשיו תקשיב, אני רוצה את כל האמת. לא רוצה עוד הפתעות בוועדה. דבר!